ההפתעות לא מפסיקות להגיע. מה הכנתם לנו, יקיריי? אנחנו נתחיל פשוט? כן. כן, יפה. Hakuna Matata. Hakuna Matata. אז אולי אין לנו קול כמו של יהודה סעדו, אולי יש לנו שיניים ענקיות, אבל זה לא אומר שאנחנו לא יכולים לעשות את Hakuna Matata. זה משפט מדהים. האם אתה? כך עכבראי בלי מספר בין בניינים, ואז ברחוב סתם נהנה, יש לי את זה. איך היה? משהו. ארוך. אתם רוצים להיות מצחיקנים, אז זה לא מספיק מצחיק. אתם רוצים להיות זמרים, זה לא מספיק טוב. כן, באנו לתוכנית כזאת וואו. אם הם מצליחים לשכנע מחר בחיפה, הם הולכים ברחוב בחיפה, אם הם מביאים 10 אנשים מצולמים שאומרים שהם צריכים להיות בכוכב נולד, הם עוברים שלב. מה אתה אומר? הולך, אני מצמיד להם מצלמה. כן. אז דרור וליאור יוצאים למשימה לא פשוטה, או כמו שהם נראים, אולי אפילו משימה בלתי אפשרית. שלום. אבל... סליחה! רגע! יש לי סיכוי לעבור, אני יודע, הוא יודע, 10 אנשים לשכנע, זה לא הרבה, אבל זה לא קצת. האם נופיע בכוכב נולד? האם את היית מעבירה אותנו שלב הבא? לא יודעת. לא? המצפון שלך מדבר אליי. תני את שני הנייר. אל תעבירי אותם. תחשוב, יש נערים אחרים אולי יותר מוכשרים שצריכים לעבור. אם אני אעביר אתכם, אז מה יהיה עם המוכשרים האחרים? בינוני זה בינוני. אבל תמשיכו להתאמן. כן, הם צריכים להתאמן עוד הרבה. אנחנו עוד נחזור אליהם. דרור וליאור, הצמד הבלתי נלאה, נשלח למשימה בלתי אפשרית, לשכנע 10 אנשים שיעבירו אותם שלב. עד כה לא הלך כל כך טוב? ממש לא. אתם מוזמנות להופעה, חמודות. אנחנו נראה להם מה זה. Hakuna Matata. הם צריכים ניסיון ותרגילים הרבה, אבל יש להם הופעה טובה והם יצליחו. נעביר אותם שלב. אבל שמע, בקצב הזה 1, 2 וזהו. תשתדרגו קצת. העשב שביבשת נראה לך יותר ירוק בתוך הים. אני הייתי מעביר אותך. אני חושב שצריכים להעביר. היית מעביר אותי? כן. כן? ואתה עוד? כן. תודה רבה לך, תודה רבה. אין לכם בושה חכמים על ילדים קטנים, אה? עדיין חסרות לכם 5 חתימות. הם נשלחו למשימה לא פשוטה במלחמת הכוכבים. לעבור שלב, כן או לא. 5 חתימות נאספו כבר, חסרות להם עוד 5. ועכשיו החלק השלישי של הטרילוגיה, צמד הקרציות מכה שנית. שלום. משהו ברוסית. וואי. Hakuna Matata ברוסית. זה יהיה מאולתר טיפה, אז יכול להיות שזה יהיה. אם הרוסית שלנו לא טובה, תגיד. Hakuna Matata. Я хочу, спасибо, драчи. Hakuna Matata. Держайте базар, Животе затос. Нет костали самуа. Нет костали самуа. Hakuna Matata. כל הכבוד. הייתי מעביר אתכם כן? עכשיו. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים. אנחנו צריכים את עזרתכם. שלא תדאגון עד לסוף הימים.
רבה, תודה רבה. ממש לא. ציפיתי ליותר. אין להם מה לחפש שם, שיעברו למשהו אחר. מבחינתי הם עברו. תודה רבה. אם ישלמו לי, אני לא אעביר אותם. יש לי סיכוי לעבור, אני יודע, הוא יודע. רדוד לאללה, לא נראה לי. אין. לא נראה לי. hakuna matata. יש להם הופעה א'. מה היופי? שהם לא שרים יפה ומעבירים אותם. מוכנה לשמוע קטע קטן ולהגיד לנו? חתימה אחת מפרידה בין הצמד לתהילה, והכל כמו בבחירות, בידי הגמלאים. מבחינתי כן. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. אז דרור וליאור התחמנים עקפו את המערכת והצליחו לקמבן את עצמם לשלב הבא. מוסר השכל, 20 שקלים ייקחו אותך רחוק בשואו ביזנס.